What is your full name? Margarete Himmler. Du liebe, süße kleine Frau. Ich werde in den nächsten Tagen in Dublin, Zamosch, Auschwitz, Lemberg sein. Viele liebe Grüße und Küsse. In Liebe, dein Heini. היי, אני תומר אליאב, מעצב פסקול של הסרט אדם הגון. היום נעשה סיור מאחורי הקלעים של עריכת הפסקול לסרט. Mein Lieber, wann wird das Parkhaus verlassen, damit man auch seines Lebens froh wird? Wie herrlich wird unser Leben sein. המחשבה סביב הסרט אדם הגון הייתה קודם כל לתת ביטוי מהימן לאותה תקופה. ומכאן נבעה החלטה מרכזית. בעצם אם אנחנו נשארים עם הפסקול של הסרט, שזה בעצם האילמות, שקט, או שאנחנו הולכים ובונים את אותה תקופה. יש דרך שאנשים רגילים לראות סרטים דוקומנטריים, בייחוד סרטים דוקומנטריים על השואה. אנחנו החלטנו שזה לא המצב. אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים להחיות את התמונה. זה גורם לצופה בעצם להרגיש ולהיות חלק, ולא להתבונן על זה מהצד. ובעצם להעצים אצלו את החוויה גם הרגשית וגם הקולנועית. התחלנו תהליך בנייה בעצם של כל הפסקול של הסרט. עבדנו על אווירות, על אפקטים, על הקלטות. כל בן אדם שנמצא איפשהו בפריים, הקלטנו את הקול שלו. עבדנו לאורך כל התהליך של הסרט עם היסטוריונים, שגם בדקו אותנו שהכל מדויק יחסית לאותה תקופה, וגם לגבי עונות השנה. אנשים שמכירים את כל הפריימים האלה ויודעים בדיוק באיזה עונה בשנה השוט צולם. אם היה לנו איזה רכב מסוים, אז בדקנו בדיוק מאיפה הרכב הזה, מאיזה שנה הוא, ודאגנו למצוא רכב כזה וללכת להקליט אותו, כדי שהסאונד יהיה סופר אותנטי. המוזיקה בסרט מתחלקת למוזיקה מקורית ולמוזיקה תקופתית. המוזיקה המקורית בעצם צריכה ללוות את הדמויות ולתמוך בנרטיב של הסרט, והמוזיקה התקופתית אמורה להעביר לנו את האווירה של המקום, של התקופה, כדי לתת לנו להיות בעצם חלק מהסרט. בגלל שהימלר זה דמות כל כך טעונה, הסקיצות הראשוניות של המוזיקה היו מאוד מאוד בומבסטיות. והיה מצב שהימלר עוד בן 6 או 7, עוד בכלל לא יודעים מה הוא הולך לעשות ומי זה הבן אדם הזה, והמוזיקה הייתה נורא נורא בומבסטית ורעה כלפיו. ובשלב הזה עצרתי ואמרתי, אי אפשר לשפוט את הדמות. אנחנו הולכים ללוות את הדמות, אנחנו הולכים להמחיש את הסצנות, את ההתפתחות שלה. תנו לצופה לעשות את העבודה השיפוטית ככל העולה על רוחו. בסצנה הבאה אנחנו בברלין ב-1927 במועדון לילה. של הסצנה הזאת בחרנו שיר מאוד מפורסם של מרלין דיטריך, שנקרא "Unter der Linden". והשיר הזה בעצם אמור לבטא את כל החופש והליברליות שהייתה בברלין בסוף שנות ה-20. בואו נשמע. Unter Linden, unter Linden, gehen spazieren die Mägdelein, wenn du Lust hast, dann zu winden. בתוך השיר אנחנו יכולים לשמוע את האווירות, כל האווירה במועדון, צחוקים של האנשים, כל מיני אפקטים נקודתיים שנמצאים ברקע. Und seinen alten Posten nimmt fortan der Deutsche wieder ein. Westwärts, Abendnebel glosten. Auf der Moselhöhen tagt's im Osten und die Zukunft, deutsches Volk, ist dein. Super. Perfekt. בחירת השחקנים הייתה לפי אזור מוצא ולפי גיל. לקחנו בעצם כוכבים בגרמניה ובאוסטריה. היה נורא נורא חשוב שהם יצליחו לשחק את הדמות. בגלל שהסרט לא מבוסס על קריינות, לשחקן הרבה הרבה יותר קשה להעביר את הרגש שלו, כי הוא בעצם צריך להעביר הבעה ורגשות בלי שיראו אותו על המסך. אחרי המון המון אודישנים בחרנו שני שחקנים מדהימים, שזה טוביאס מורטי שהוא משחק את הימלר, וסופי רויס שמשחקת את מרגה. קמונד, zwischen 38 und 39 wird aufgestanden. Aufräumen.
Durch den Garten gehen, alle Arbeit besprechen. Handarbeiten. כשהתחלתי לערוך את הדיאלוגים של הסרט, הכל היה נשמע חד מדי ובחוץ מדי. ובעצם הבנתי שאני צריך לקחת את כל הדיאלוגים ולהעביר אותם בפילטר. הפילטר הזה הוא בעצם דינמי, וכשהדמות היא רגועה, אז הוא מאוד מאוד רפוי, וברגע שאנחנו בסצנה שהיא יותר עוצמתית והדמות נועמת, הפילטר הרבה הרבה יותר לוחץ, והסאונד האנלוגי הרבה הרבה יותר חזק וחד. הדבר הזה בעצם נתן לדיאלוגים להיות חלק מהפסקול, ולא לבלוט החוצה. בהחלטה בעצם שהחלטנו לבנות את כל עולם הסאונד והכל חי ונושם, ואז ברגעים המסוימים שבעצם אנחנו יכולים להשתמש בשקט ככלי, השקט נהיה הרבה הרבה יותר עוצמתי.